היום אני אספר לכם עובדות אמיתיות על יאיר גולנדר, או בשמו יאיר גולן. השורשים שלו, של ההורים שלו, הם מגרמניה. ב-1933 סבא שלו, אשר גולנדר, חותם הסכם, מה שנקרא הסכם, כתב הסכמה עם הגרמנים, ומה שקורה שהוא מעביר מידע לגרמנים, למפלגה. עכשיו, ב-1933 עלתה המפלגה הנאצית, נבחרה, והוא עשה הסכם עם הנאצים, אשכרה עם הנאצים, מכר להם מידע, והוא קיבל כסף, קיבל הרבה כסף. הוא עשה עסקים איתם, עם הנאצים גם. מלבד זאת, ב-1933 הוא עולה לארץ ישראל, וקונה בית ברעננה. עכשיו, אשתו נשארה שמה בגרמניה. ב-1934 אשתו, שהיא סבתא של יאיר, עולה לארץ עם מחולה מלאה כל טוב וכסף גרמני. אומרים שלפי המקורות של התפוצות, יהדותה מוטלת בספק. לכאורה, זה מה שהיה כתוב, אבל היה מוטלת בספק. עכשיו, מה שקורה שאיתה עולים עוד 52